קודם כל מלא הערכה על הציבור הזה שמתנדב, מסרך את רגליו ודואג לכך להביא את הנושא הזה לציבור הרחב. 15,000 איש זה המון, זה לא מספיק. כל אזרחי מדינת ישראל כאיש אחד צריכים לצאת לרחובות ולהיאבק ולהילחם בשחיתות הציבורית. אין דרך אחרת. אנחנו רוצים מדינה נקייה, אבל קודם כל ממשלה נקייה. מאות אלפים או אפילו מיליונים מתושבי מדינת ישראל היו חותמים על עצומה כזאת. זה מייצג אותנו, זה מייצג את הערכים של הדמוקרטיה של מדינת ישראל וכל אזרח במדינת ישראל. מה את חושבת על כל האנשים שעבדו קשה, חתמו עם זה באינטרנט, עם זה ברחובות ועל התנועה שיצאה לשטח ממש להסביר לכל אדם ואזרח ואזרחית על העצומה הזאת? כאילו, איך זה נראה לך כל המאמץ הזה מזווית של חברת כנסת? כל הכבוד, אני מסירה את הכובע בפני כל מי שמקדיש מזמנו ומרצו וזמנו הפנוי, ואני יודעת שלאנשים יש הרבה מה לעשות, אם זה לימודים ועבודה וחיים בהישרדות היום לצערנו בגלל יוקר המחיה, אבל לצאת לרחוב ותשמע, אין מה לעשות, אנחנו חייבים ביחד, התנועות שמחוץ לכנסת, התנועות שבתוך הכנסת, לעורר את העם. הרי מה אנחנו? אנחנו נבחרים של הציבור, אם אנחנו רואים של הציבור אכפת, אז אנחנו בהחלט רוצים לייצג את הציבור. יש כאלה שמובילים, אני רואה את עצמי כמובילה, אבל יש כאלה שגם מאזינים ומצטרפים. ואני בהחלט חושבת שפעולה שלכם היא מאוד מאוד חשובה. אתם אזרחי ישראל צריכים לבחור אנשים עם ערכים, אנשים נאמנים, אנשים מסורים, אנשים שיש להם כבוד לאזרח, אנשים שבאים סביעים ולא גונבים את הקופה הציבורית ולא עושים סיבוב על גב האוכלוסייה החלשה. ולכן זה חשוב, גם המודעות הזאת תגיע לכל בית ולכל משפחה בישראל. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים זה להבהיר וממש לדבוק בזה שאסור להפוך את הנושא של המאבק לשחיתות לנושא של ימין שמאל, קואליציה, אופוזיציה. צריך, הרבה פעמים זה דורש מאיתנו לצאת מהשבט הטבעי שלנו ולהיות מסוגלים לומר, רגע, בנושא הזה אנחנו לא נכנסים לימין שמאל, לא נכנסים לכל שבט אחר, דתיים חילוניים, חרדים, מזרחים אשכנזים. אנחנו מכאן נמנף את זה בכנסת, נביא את זה להצעות לסדר, ננסה לקדם את זה גם בנושא חקיקה. כל הקדנציה הזו זה מאבק מאוד מאוד עיקש לשמור על שומרי הסף, החל במבקר המדינה, דרך בית משפט העליון, דרך היועץ המשפטי לממשלה, דרך המשטרה והפרקליטות וכולם. השחיתות היא מקור כל הרע. השחיתות היא המניע שיכול להוביל אותנו בסופו של דבר גם לקץ הדמוקרטיה, ובוודאי לאבד את ישראל כפי שאנחנו אוהבים אותה. אז תודה לאזרחים ותודה לדרכנו. כבר שאני חושבת שזאת פעילות מבורכת. ברחבי הארץ אני נתקלת בתופעה מאוד מדהיגה, והיא שאנשים צעירים חושבים שהשחיתות היא במידה רבה גזירת גורל, ואנשים צריכים להבין שכשהם מאפשרים לשלטון החוק להיפגע, כשהם מאפשרים שיפגעו בזכויות של אנשים אחרים, בסוף זה רק עניין של זמן עד שהם ימצאו את עצמם במדינה שהם לא רוצים לחיות בה. אם באמת יבינו ששחיתות זה דבר שלא יכול להיות במדינה, אנחנו לא מקבלים דבר כזה, לא עוברים על זה לסדר היום, אז אנחנו נשנה את החברה. הציבור במדינת ישראל צריך לקחת דוגמאות מהעולם. מהלכים כאלה של מחאה חברתית שהוביל הציבור הרחב, שהובילו צעירים, בהחלט השפיע ותשפיע על מקבלי ההחלטות. אני יושב שם, אני רואה את פיק הברכיים שאוחז בשרי הממשלה למין הפגנות כאלה בציבור הישראלי הרחב. חד משמעי, אני קורא לכולם, זוהי דרכנו, צריך להילחם בשחיתות הציבורית, אסור לוותר למושחתים.